כמה חשוב כבוד הבריות. כבוד הבריות זה הדבר הכי חשוב. אדם יכול להיענש ולחיות 70-80 שנה בקפדה בגלל שהוא צייר או ביזה יהודי. להיזהר מלפגוע באף אדם. הוא לא יודע. צריך להיזהר. לא לפגוע, אנחנו לא רואים אנשים שהם דומים לנו. בסרט סנהדרין בדף ל"ז הגמרא אומרת שאנחנו רואים שהאדם הראשון, הדמות שלו, רואים שהפרצוף של האדם הראשון היה שונה. בתיקוני זוהר, בתיקון נ"ו, יש את המקור לדמות פניו של האדם הראשון, איך היה נראה אדם קדמה, זה דומה לכן, בתיאור שלו. יכול לקרוא את כל התיאור, איך הוא היה נראה, מה היה המראה שלו. איזה תיקון נ"ו, תיקוני זוהר, תיקון נ"ו. אתה רואה שהגמרא אומרת שהפרצופים שלנו, כולנו באנו מאדם אחד, אבל הדעות שלנו, כמו שהפרצופים שלנו שונים, ככה הדעות שלנו שונים, כולנו אדם אחד. לא יכולים לבוא ולפסול את השני, לא משנה מה, זה העולם. אפילו שהוא יראה שיקור, אפילו שהוא יראה שותק, יראה נמאס, יראה רשע. צריכים להרגיש שאלה הבנים של הבורא. אני לא יכול לערער במחשבה שלי משהו רע על הבנים של השם. ואתם זוכרים שלמדנו שהפושט בקשרים לוקה בגופו, אתם זוכרים שלמדנו את זה, שלפי דעת הראש חייב לבקש ממנו מחילה שחשד בו דבר תחילה, במחשבה. רק חס ושלום בן אדם חשד במחשבה במישהו, ללכת לבקש ממנו מחילה, רק במחשבה, לפי דעתו של הראש, רק במחשבה. מה אנחנו אומרים ביום כיפור? את אשר קרבת, חכתי. את אשר אהבת, שנאתי. את אשר שנאת, אהבתי. עשיתי הכל הפוך ממך. אסור לי לחשוב על הבן של הבורא, מי שהאלוהים הגדול ברא, נתן נשמה בתוכו, לחשוב שהוא איזה מיאוס, חס ושלום, או לדחות אותו מעל פניי. ברגע שאדם עושה את זה או מחשב את זה, הקדוש ברוך הוא מואס בו ודוחו. ואסור לעשות את זה לעולם. לכן צריך תמיד חשוב לכבד כל בן אדם, מה זה כי תראה חמור עובד תחת מצאו, נכון? מה הכוונה? מה זה כי תראה חמור שונאך עובד תחת מצאו? וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. מה זה כי תראה חמור שונאך? התורה אומרת לנו שאם אתה רואה את השונא שלך בדרך, תראה כמה התורה מלמדת אותנו סייגים ודרך ארץ ומידות. שאם אתה תראה חמור שונאך רובץ בדרך תחת מצאות, אתה מצווה לבוא ולפרוק את העול שיש לו על גבי הבהמה שלו, ולהוריד את העול הזה של הבהמה מהגב שלו על גבי הרצפה, בשביל שהוא לא יטרח החמור הזה, שהוא לא יהיה בצער, שלא יהיה לו קשה. אתה צריך לרחם עליו. והפוך, אם אתה גם רואה את המצווה של להקים, אז הקם תקים עמו. בשביל להקים את זה, לעזור לו גם לטעון את החמור שעליו. לטעון, צריך גם לראות איך אתה טוען את זה. אז לכן מפה אתם רואים שהתורה מצווה אותנו, ככה למדו חכמים במסכת בבא מציעא בדף ל"ב עמוד א'. הגמרא אומרת את זה, שבדין זה מחלוקת חכמים ורבי שמעון. אם בן אדם צריך לשלם על הטעינה, גם בחזרה, אם הוא טוען, הוא צריך לשלם על זה או לא. אז בהלכה בחושן משפט נפסק בסימן רע"ב שצריך לשלם. אם אדם מקיים מצוות טעינה, הקם תקים עמו, הוא צריך לשלם עליה. זה לא בחינם. צריך לשלם. אם אתה צריך להקים אותו, צריך לשלם, אבל לפרוק, לכולי עלמא, צריך לפרוק את זה בחינם, בלי כסף. לא לקחת כסף על המצווה של הפריקה, אבל הטעינה צריך לשלם. הוא חייב לשלם. ככה נפסק להלכה כדעת חכמים, ככה פסק מרן השולחן ערוך בחושן משפט, ככה נפסק להלכה. יש איזה משהו יפה שראיתי פעם, יש איזה גם בתשובות הרשב"א, נתן להיזכר, שהוא אומר שאם יש... אם זה גם על אדם שהולך עם מסע. אם אדם הולך עם מסע, האם הוא גם צריך לקיים מצוות הקם תקים עמו, או את הפריקה או את הטעינה שלו. אז רבנו הרשב"א לומד מזה קל וחומר שאומר, אם חמור רובץ תחת מסעו ואתה מצווה לפרוק את העול מעליו, כל שכן לפרוק את זה מעל האדם. זה לדעת רבנו הרשב"א. כך כותב בשו"ת הרשב"א, נראה לי זה חלק א', בסימן, אם זה דאורייתא, הוא כתוב שכן. לדעת הרשב"א הוא אומר שזה דאורייתא. בסימן רנ"ב ורנ"ז, בתשובות הרשב"א, בשתי תשובות שהוא כותב. מה שזה לדעת הרשב"א זה דאורייתא. וכן יש מצווה
לפרוק את זה מעל הבן אדם עצמו. למרות שזה בן אדם וזה לא חמור, אז הרשב"א לומד מזה קל וחומר, שזה דאורייתא. אבל לדעת שאר הראשונים, יש עוד הרבה ראשונים שאמרו שזה דרבנן, זה לא צריך. כמו של כמה, צריך לעזור לו, אתה רואה, תעזור לו, מה, תשאיר אותו ככה? היום בדרכים זה עוד יותר מסוכן משום סכנת נפשות. בגלל שזה סכנת נפשות וזה איסורי דאורייתא חמורים, יש חשש גדול מאוד שכולם יכולים להינזק, ומצווה לעזור לאנשים בדרכים. אדם שהולך בדרך ונתקע, הוא חס ושלום יכול להתחייב ונתקע חס ושלום, כי בדרכים המצווה הכי גדולה לעזור להולכי דרכים שתקועים בצדי הדרך, זה מצווה הכי גדולה. לעזור להם וזה הצלת נפשות פעם ממוות. זה ממש הצלת נפשות. שירות את אלו בצדי הדרכים זה בכלל לא שייך לפריקה וטעינה, זה שייך לזה של בן אדם